ועוד פעם, באמת, אני חושב שהתמונה שראיתם שהבחורצ'יק הולך בין שני החבלים זה ידידנו משה קהת. ועכשיו אתם רואים אותו חי, אחרי שהתמונות נראות, שהיה שבי, היה מאסר, היה משפט, והנה הוא פה איתנו, וזה, ותודה לך, משה, ובריאות. עכשיו אנחנו ניגש להרצאות. היום אמרתי, היום הזה הוא גם הוכרז כיום עיון, לא רק כטקס הצדעה והוקרה. יעלה ויבוא זאב לחיש, שהיה מנהל עמותת דור הפלמ"ח לפני יואב. זאב הוא סא"ל בדימוס, איש מילואים שהיה במודיעין חיל האוויר. בתפקידו האחרון היה ראש ענף היסטוריה בחיל האוויר, לכן אתם מבינים. ולחיש הוא כנראה עברת את שמו, ועל זה אני אומר את זה כפנטזיה, כי הוא אוהב את כל מרחבי לחיש והוא חוקר אותם, הוא יגיד לכם אם אני צודק או לא. לאחר השחרור מצה"ל ניהל את מוזיאון ההגנה ומוזיאון הפלמ"ח, כיום לומד לתואר שלישי בהיסטוריה של ארץ ישראל בהתמקדות על מלחמת העצמאות, מלחמת תש"ח. בבקשה זאב. תודה מיכאי. בוקר טוב. רואה אתם בחושך, זה נפלא. במשך שנים ניהלתי את מוזיאון הפלמ"ח, ותמיד תלמידים שאלו אותי, כשהיו רואים אותי עם שערי הלבן, שאלו אותי מה עשיתי בפלמ"ח. ובהתחלה הייתי נבוך מזה, עד שמצאתי פתרון, חלק מהאנשים כבר מכירים את הפתרון שהמצאתי, אמרתי להם שלא שירתתי בפלמ"ח כי נפצעתי בשומר. אתם לא תאמינו כמה קל היה למאזינים שלי להתמודד עם התשובה הזאת. זו הערה אחת ראשונה. הערה שנייה, ההרצאה הזאת, אני לא יכול להקדיש אותה, אבל אני מזכירה לי, אחרי שראיתי את הסרט, את יהודה ניצן בלום. אני הכרתי אותו גם בביקוריו בבית הפלמ"ח, אבל בעיקר כאחד ממייסדי בית הכנסת בצהלה, בית כנסת שירח את הבנות שלי בטקס בת מצווה, שהעלה את הבן שלי לתורה שם, איש מקסים, איש שלימד אותי ואת זוגתי, שאומרים שדרך ארץ קודמת לתורה, איש מדהים ויקר, כדאי לזכור את זה גם יום כזה. והערה שלישית, והיא כבר יותר קונקרטית, אני לא הולך לדבר על המחלקה הדתית של הפלמ"ח, אני אזכיר אותה כמובן, כולל את חלקה במלחמת העצמאות שלא מוזכר בסרט, ותכף נדבר על זה גם. ידברו על זה היום המון מומחים ממני. אני רוצה לדבר יותר על ההקשר, על ההקשר ההיסטורי, לשים אותו בתוך המונח הכללית יותר. ולקחת אתכם, כדי לעשות את זה, לקחת אתכם במכונת זמן לחודש ושבועיים, זאת אומרת לפני שבועיים, לפני 47 שנים, 12 במאי 1948, מתכנסת הממשלה הזמנית לדון האם להכריז בעוד יומיים על הקמת מדינה. נשמע לנו היום טריוויאלי לחלוטין. זה ויכוח נוראי. האמריקאים לוחצים, אל תכריזו, כי אם תכריזו, תהיה פלישה של צבאות ערב. ואם תהיה פלישה של צבאות ערב, הם ינצחו אתכם. ואם הם ינצחו אתכם, אנחנו לא נבוא לעזור. ויש לחץ אדיר וויכוח גדול, ויכוח גדול האם להכריז או לדחות את ההכרזה. בשלב מסוים מביאים את ראש אג"ם של הצבא, את יגאל ידין. והוא נותן, מי שהיה בצבא יודע ומכיר, נותן הערכת מצב מסודרת, מה יש לנו, מה יש לאויב, ובסוף, עם כל הסיפור, תופס אותו איזשהו אחד השרים, זה אני ממציא, זה לא היה, אבל הוא תופס אותו בצווארון ואומר לו, עזוב את השטויות, שורה תחתונה, נחזיק מעמד, ואומר ראש אג"ם לממשלת ישראל ערב הכרזת המדינה, שאם תהיה פלישה של צבאות ערב, הסיכוי הוא 50-50, 50% נחזיק מעמד, 50% לא נחזיק מעמד. וזה שנתיים שלוש אחרי השואה, לא שלוש, כמה? ארבע? חמש? זיכרון השואה חי וקיים. ובסופו של דבר מחליטים כן להכריז על מדינה. ואתם יודעים מה? הערכות המודיעיניות שלו מוצדקות. כי למחרת בבוקר ובמשך שבועיים או שלושה עד ההפוגה, ישראל נמצאת במצב נוראי. אני מזכיר לכם, הצבא המצרי מגיע עד אשדוד. הצבא הירדני בלוד וברמלה. צבא עיראקי על גבול נתניה, הסורים בעמק הירדן. מטוסים מצרים מפציצים את תל אביב, את ראשון, בלי שום מטוס שעולה מולם. התחושה היא נוראית. והשאלה המרכזית שאני רוצה להציג פה במעט דקות שנתנו לי, כי יכולתי לנהל לזה גם סמינר אוניברסיטאי, זה איך ניצחנו במלחמה הנוראית והקשה הזאת. מלחמה נוראית וקשה של שנה וחצי. מלחמה נוראית וקשה של 6,000 הרוגים, 4,500 חיילים ו-1,500 אזרחים. זו מלחמה מטורפת. איך ניצחנו? ואני רוצה להציע כמה פתרונות משלי.
הרעיון הראשון, לדעתי, זה אחדות המטרה. אחדות המטרה. בניגוד לאויבינו, גם ערבי ארץ ישראל, שלא יכלו לסבול אחד את השני, ולפעמים נהנו שמחה אדירה שכוח אחר הפסיד. ואחר כך צבאות ערב שהיו להם אינטרסים, כל אחד בפרטיים שלהם, שלא צריך להתגבר על אחדות המטרה. אצלנו, למרות אלוקי הדעות, הייתה אחדות מטרה. והביטוי הכי גדול לה הוא כמות, לא כמות, מספר הלוחמים שמדינת ישראל הצעירה העמידה. בתחילת המלחמה היינו בסביבות 30,000 לוחמים. לקראת סוף מלחמת העצמאות, אתם יודעים כמה חיילים יש לנו? למעלה מ-110,000 איש. 110,000 איש, אוכלוסייה של 600-650, כמעט 700,000 איש. זה שישית מהאוכלוסייה. זה מספר שאין לו שום דמיון לשום דבר שקורה בשום מקום אחר בעולם. זה מדהים. זה דתיים, זה חרדים, זה חילונים, זה נשים, זה גברים, זה עולים חדשים, זה עולים ותיקים, זה ניצולי שואה, זה עולים מצפון אפריקה, מכל העולם, קוקטייל שלם, וכולם, למרות שיש להם מחשבות שונות, מה צריך להיות הפתרון ולאן צריך להגיע, אחדות המטרה משתפת פעולה פה בצורה מדהימה, חסרת בעצם תקדים לצערנו גם היום. נקודה שנייה היא נקודת המנהיגות. הייתה לנו מנהיגות מופלאה גם בתחום המדיני וגם בתחום הצבאי. בתחום המדיני אין שני לבן גוריון. ואתם רוצים את הדוגמה הכי טובה שאני מכיר? שוב, נלך למאי 48. היי באייר, 16:00. מכריזים על הקמת המדינה בתל אביב. למה בתל אביב ולא בירושלים? אומרים לי אנשים, אי אפשר להגיע לירושלים. קשקוש מוחלט, אפשר להגיע לירושלים. תל אביב נבחרת מסיבה מאוד פשוטה. אתם יודעים, אני אשאל את זה שאלה אחרת. הוא קורא את מגילת העצמאות. מישהו מכם יודע כמה פעמים מוזכרת ירושלים במגילת העצמאות? היא לא מוזכרת, ולו פעם אחת. והיא לא מוזכרת, לא כי שכחו אותה. כי בן גוריון איש חכם. ובמגילת העצמאות הוא אומר, בתוקף זכותנו ההיסטורית, הוא בהתייחס להחלטת האום מכ"ט בנובמבר, מ-29 בנובמבר. והחלטת האום מכ"ט בנובמבר אומרת, אני מזכיר לכולכם מה שאתם יודעים, שירושלים היא לא שטח במדינת היהודים, היא אזור ניטרלי. ובן גוריון יודע את זה. ובן גוריון יודע מה מגבלות הכוח. והוא לא עושה פרופוגנדה. והוא לא מכריז על ירושלים במגילת העצמאות. אבל זאת גדולתו. נגמרת הישיבה, הוא קורא למנהיגי הצבא ואומר להם מה? ירושלים בכל מחיר. זאת אומרת, הפער האדיר של הפסון לפרלה בין הדיבורים הגבוהים לבין המעשה. זה בן גוריון, זו עוצמה אדירה שלו. נתקל בו אחר כך בדבר שהפלמחתיקים פחות אוהבים, בנושא פירוק הפלמח, גם שם הוא מגלה מנהיגות. והמנהיגות הצבאית, אפשר לדבר בסוף על יגאל אלון, שלדעתי, לא רק לדעתי, הוא המצביא הכי רציני של מלחמת העצמאות. אני אתן לך רק דוגמה אחת של מחשבה יצירתית מופלאה, הטור המצרי שמתקרב עד אשדוד. איך הוא בעצם מונע אותו? במקום להתמודד איתו ראש בראש ולהקריב קורבנות, הוא בונה טריז באזור בית חנון, באזור עזה פחות או יותר, מבהיל את המצרים וגורם לכל הטור הנוראי הזה להתקפל בלי אף מלחמה, בלי אף כדור, בלי אף פצוע, פשוט להתקפל חזרה לכיוון אשקלון ועזה וחזרה לגבול מצרים. זו גדולה, לדעתי, של מנהיג צבאי. וההישג השלישי, לדעתי, שמאפשר את הניצחון, זה ההתכוננות מראש. אתמול, לפני 47 שנים, מכריז בן גוריון על פקודה להקמת צה"ל. ב-26 במאי, פקודת הקמת צה"ל. ואתם יודעים מה? ביום שמוקם צה"ל, לא קורה כלום. תמיד אני הייתי מספר להם על החייל שיושב מול המצרים באשדוד. באותו לילה, שומר, כמו חייל טוב, בטח נרדם בשמירה. מאירים אותו בביתה ואומרים לו, מוישה לקום, הקימו את צה"ל. ברגע הראשון הוא נורא נרגש, הוא נפעם, מדהים, צבא עברי ראשון אחרי 2,000 שנה. אבל בעצם במחשבה שנייה לא השתנה כלום. לא הממקב שלו, לא הממם שלו, לא הממפי, לא המגד, לא המחת, לא הרמטכ"ל, לא אגפי הצבא, לא חיל האוויר, הכל היה מוכן מראש. והגדולה היא בעצם להבין את זה, צריכים ללכת אחורנית להקמת ההגנה. ההגנה מוקמת ביוני, שוב עוד 102 שנה לאחור, תפיסה חדשנית מיוחדת. אנחנו לא מקימים ארגון מחתרת, אנחנו מקימים צבא במחתרת. זה נשמע סמנטיקה, אבל זו תפיסת עולם שונה לגמרי. לא קבוצת אנשים קטנה שעושה פעולה ונסוגה, פעולה ונסוגה, אנשים אמיצים מאוד. לא, אנחנו בונים צבא, כל העם צבא.
וההגנה בנויה ככל העם צבא. והיא בונה את עצמה לאורך שנות ה-20 וה-30 בצורה שאתה מסתכל על זה מהצד, אתה נפעם. אני רק אזכיר דברים שכולכם מכירים. בשנות ה-30 מול המאבק, מול המרד הערבי, פלוגות השדה, כוחות יציאה מהגדר, 52 יישובים של חומה ומגדל. אגב, פרי עבודה מאוד חכמה שהיום אנחנו קוראים לה הבלגה. מול הטרור הערבי אנחנו נציג חוכמה, לא טרור מול טרור. זה לא קונץ. אנחנו נעבוד חכם, אנחנו נבליג. ובאמצעות זאת, בשיטה הזאת, חברים יקרים, הבריטים מאפשרים לנו להקים 52 יישובי חומה ומגדל. אנחנו חונכנו, אני למדתי חומה ומגדל בלילה, בחשאי, שאף אחד לא ידע, קשקוש מוחלט. הרוב המוחלט של יישובי חומה ומגדל נעשו בתיאום עם הבריטים. גם פלוגות השדה, גם הפעילות של וינגייט, גם הנותרות עם עשרות, לא עשרות, עם אלפי החיילים שבעצם קיבלו משכורת מהבריטים ובעצם היו חברי ההגנה. כל העסק הזה זה תוצר של אותה 30 החכמות. ואז מגיעה מלחמת העולם השנייה, עם הספר הלבן, לכאורה קטסטרופה. גם פה תחכום מאוד חכם. אנחנו נפעל נגד הנאצים כאילו אין ספר לבן, ונפעל נגד הספר הלבן כאילו אין נאצים. לכאורה נורא מסובך, בפועל חכם ומתוחכם. 30,000 איש מצטרפים לצבא הבריטי להילחם בנאצים. שוב, מכל שכבות העם. אבל התחושה היא שצריך מישהו שיבנה את הכוח הצבאי בארץ. ואז יצחק שדה מעלה את הרעיון שהוא גלגל כבר הרבה מאוד זמן, של כוח סדיר. לא אנשים שמתנדבים שעבור פעם בשבוע לזרוק רימון, לראות את זה ברובה אחד אל הצבא. אנשים שעזבו את הבית לחודש, חודשיים, שנה, שנתיים יעזבו את הבית מתנדבים. כי איך הוא אומר שם? החייל הבריטי יישא את הרובה הבריטי. החייל הרוסי יישא את הרובה הרוסי. מי יישא את הרובה העברי? אנחנו. וכך מוקם הפלמ"ח במאי 1941, בשיתוף פעולה חכם עם הבריטים, שהם בעצם מעוניינים להשאיר פה כוחות אחרי שהם יעזבו. על הפלמ"ח אפשר לספר בלי סוף. הוא נתקל בבעיות, זה סיפור שלכאורה מוצא כסיפור הצלחה אדיר. הוא היה סיפור לא פשוט בכלל. גם מבחינת תקציב ההחזקה וגם מבחינת כוח אדם. כי להחזיק צבא סדיר זה לוקח הרבה מאוד אמצעים. ואז עולה הרעיון הגאוני של עבודה ואימונים בקיבוצים. יש בעיה של כוח אדם. כי תזכרו, זה התמודדות, הפלמ"ח מתמודד, מי שאפילו רוצה להתנדב, מעדיף את הצבא הבריטי. יש דרגות, יש כסף, יש רואים אותך ברחוב. והפלמ"ח נתקל בבעיה של גיוס, ואז עולה הרעיון הגאוני של גיוס הכשרות ותנועות נוער, שמתחיל להכניס דם חדש לפלמ"ח. על רקע של מלחמת העולם השנייה והקריאה להתנדב, מוקבת באמת גם המחלקה הדתית, שעשתה, ראינו פרשה מופלאה, סליחה, של העלייה לביריה, שזה אגב חלק מפופרציה מאוד רחבה שהפלמ"ח עושה, של התיישבות. לביריה קדם בית קשת של הפלמ"ח, במקביל לביריה הולך חוקוק ורמות נפתלי, התפיסה היא של לבנות מצודות כוח סמי צבאיות בכל מיני מקומות בקצוות הארץ. וכשמגיעה מלחמת העצמאות, חברים, מול הכנופיות, זו מילה אולי לא היסטורית אבל היא מאוד נכונה, מול הכנופיות הערביות, עומד בעצם צבא, עומדות לפחות למספר גדודים שהופכים לשלוש חטיבות של הפלמ"ח. זה כוח סדיר עם פיקוד. שוב, זה לא מחתרת, זה צבא. אגב, בתוך המסגרות האלה, מוקמת גם מחלקה דתית, אנחנו ראינו אותה פה בסיפור ביריה המופלא, אבל במלחמת העצמאות מוקמת מחלקה דתית, בהתחלה בשדה אליהו, עם זאב עופר כמדומני כמפקד שלה, שהיא מהווה בסיס. זה הגיל. אני מיד מסיים. בשדה אליהו מחלקה שזאב עופר מפקד שלה, אחר כך מקבל את הפיקוד עליה אסף שמחוני, גיבור קדש, והמחלקה הזאת נלחמת בגבורה בחלק מהקרבות הקשים ביותר של מלחמת העצמאות, כחלק מהפלמ"ח, בקרבות במלכיה, בקרבות בחבל קוריקר, שם נהרגים 45 לוחמים, חלקם הגדול מהמחלקה הדתית, הם אחר כך יורדים לנגב, כלומר עם ביריה כסי, אבל בפירוש לא הפעילות היחידה של המחלקה הדתית של הפלמ"ח. הפלמ"ח בעצם, תחת המסגרת שלו, הוא בעצם נותן את המסגרת שתחקוק,
יכולים, בהיקף שלו מוקמות 12 חטיבות של ההגנה שהופכות להיות אחר כך החטיבות של צה"ל. ולבסוף, בנובמבר 1948, תוך כדי המלחמה, מחליט בן גוריון את ההחלטה של הפלמחניקים מקשה עד היום לפרק את הפלמ"ח. זו החלטה נוראית וקשה. אני יודע שאני בתור חניך בתנועת נוער בשנות ה-60, שעשינו את מסע מים לים, לא התביישנו לשיר. לא, לא, לא נשכח איך פרקו את הפלמ"ח. ניסע לשדה בוקר, נתפוס את העמם. נגמור את החשבון עם שר הביטחון. ככה גדלתי. היום אני יכול להגיד לכם, ממרום גילי ומעמדי ולימודיי, שטוב שהוא עשה שהוא פרק את הפלמ"ח. כי הוא הבין שלא ייתכן בתוך מסגרת של צבא ממלכתי, יהיו קבוצות שתהיה להם שייכות למסגרות מעבר למפקד הישיר שלהם. ומבחינה זאת, לדעתי, זו תרומה אדירה שהוא תרם לממלכתיות. זה הסיפור שרציתי לספר לכם, ההקשר של מחלקת, המחלקה הדתית, בתוך ההקשר של צה"ל, בתוך ההקשר של ההגנה, בתוך ההקשר של הפלמ"ח, יהיו ברוכים. תודה רבה.